מדברת על הבחירה החופשית, נכון? עכשיו, מה הסיפור שהיה? הסיפור שהיה, שכשאמרת שאת רוצה לדבר על הבחירה החופשית, אני אינסטינקטיבית חוויתי שאת גוזלת לי את האנרגיה. ברצינות. למה? בדיוק בהמשך של הקודם, אני רוצה להראות לכם איך זה מתלבש. כי אמרנו כבר כל כך הרבה, דיברנו על זה, ועכשיו נדבר על זה עוד פעם, וזה וכו' וכו'. ואז אמרתי, בוא ננסה לדבר על זה עוד פעם, ממקום חדש. כאילו פתאום עברה לי מחשבה בראש, אמרתי, הנה, עכשיו אתה יכול לדבר על זה במקום חדש. עכשיו בוא נדבר על הבחירה החופשית במקום חדש. בסדר? נעשה דרך עוקפת. ננסה למצוא כיוון חדש. ואז זה לא גוזל לך את האנרגיה, כי עכשיו יש לך התחדשות. הבנת? זה בדיוק דוגמה. כאילו שאתה נמצא בחוויה שכאילו גוזלים לך את האנרגיה, אין לי כוח, לא מעניין אותי, אז אתה אומר, אולי ננסה את אותו דבר לעשות מכיוון חדש. אוקיי, אז בואי נתחיל ממך. דברי. כאילו, בואי תעלי את השאלה. דברים הגענו למסקנה שאני... אנחנו לא הגענו שום מסקנה, הבנה. הבנה? שזה לא משנה, נגיד, אם יש משחק כדורסל, אם מכבי מנצחת או היריבים מנצחים, זה אותו דבר, יכולה לנצח, יכולה להפסיד, סך הכל זה לא משנה שום דבר, יש לי... מהיבט מסוים, מהיבט מסוים זה לא משנה, מהיבט אחר זה משנה. אז למה שאני ארצה, יתאמץ בשביל... זה נחמד שהיא עכשיו הגיעה לשאלה הזאת. ותמיד בסוף מגיעים לשאלה הזאת, ותמיד דאור שתמיד שואל, אז למה אני, לפי מה אני אקבל החלטות? אם זה שווה, לפי מה אני אקבל החלטות? לפי מה אני אתאמץ בכלל. אבל איך הגעת, אוקיי, ואיך הגעת מזה לבחירה? אז השאלה אם גם המאמץ שלי, אם יש איזשהו, כי אם אני רק צופה במציאות הזו, שפעם יש בה את האופציה הזו, פעם יש בה אופציה אחרת, וכל המטרה היא לא שמישהו ינצח, אז בכלל אין שום משמעות לזה שאם אני בוחרת להיות אוהדת של מכבי, אין לזה שום משמעות. כי באותה מידה אני יכולה לבחור... ואז אנחנו נכנסים עוד פעם לעניין של המשמעות, של מה שהסברתי, שגם אין לזה משמעות וגם יש לזה וגם אין הבדל. אבל בואי נלך מכיוון אחר, בואי נדבר על הבחירה. בואי נדבר על הבחירה, אבל אני רוצה לשאול אותך, למה בעצם אכפת לבן אדם אם יש לו או אין לו בחירה חופשית? בואי ננסה להתבונן בזה. אכפת לו כי... נגיד בא בן אדם ושואל את השאלה, האם יש לי או אין לי בחירה חופשית, נכון? שאלה מאוד פופולרית. למה בן אדם בכלל שואל את השאלה הזאת? אני רוצה להביא לכם דרך עוקפת לפתור את השאלה הזאת. נכון? מה בן אדם שואל? יש לי בחירה? אין לי בחירה. אין לי בחירה? יש לי בחירה. אני משפיע? אני לא משפיע. אני צריך לקבל החלטה? אני לא צריך לקבל החלטה. וכו' וכו'. יש דרך לעקוף את כל הקטע של השאלות. של הבחירה. איך? על ידי שאתה שואל את עצמך, למה בכלל אכפת לי? אם יש לי אין לי בחירה חופשית. אז אתה מגלה שלא באמת אכפת לך אם יש לך או אין לך בחירה חופשית. אכפת לך שהמציאות לא כרצו לך. זה נכון? למה? אתה מרגיש מאמץ, כאילו, אם אתה רוצה, נגיד, לדעת את האמת. אם הכל כרצון... אם בכלל להתאמץ, או לא יתאמץ. זה מה שאמרתי. כי אתה רוצה לדעת את האמת, ואתה חושב שאתה לא יודע אותה. אם המציאות, אם עכשיו דוגמה, נגיד שעכשיו, קחי את המציאות איך שהיא עכשיו, אם היית אומר את זה מושלם בין, אלא מבחינתי ככה תמיד. יש לך, אם אכפת לך, אם יש לך לך בחירה? לא. מה אכפת לי? יש לי בחירה, אין לי בחירה, זה טוב, זה לא טוב, מה, כאילו... אם אני רוצה את זה, מה אכפת לי משבחירה לבחירה? הבעיה היא מתחילה שאתה לא רוצה את זה, ואז אתה קופק אותך מחשבה שאולי אתה יכול לשנות את זה, ואז אתה שואל, רגע, אני יכול לשנות את זה או לא יכול לשנות את זה? אבל בעצם כשבן אדם שואל אם יש לו או אין לו בחירה, הוא בעצם מתכוון לשאול, הוא בעצם מנסה לפתור בעיה אחרת, הוא מנסה לפתור את הבעיה שלא מתאים לו המציאות. ומה זה בעצם אומר? זה נכון? כן. מה נכון? נגיד אני כאילו רוצה לדעת את האמת, כי אני עדיין חושבת שאני לא יודעת אותה. את חושבת שאולי יש אמת? יש, וכן. או אמת מוחלטת, לדוגמה. נכון, נכון. אוקיי, ואז? בגלל זה יש לי את הבעיה. של הבחירה. נכון, מה שאני בעצם בא לומר, אם יש לך איזה בעיה, מה שאנשים הרגילו אותם לחשוב, שאם יש לך בעיה, אתה צריך לעשות פעולה כדי לפתור את הבעיה.
כאילו מגיל אפס. הייתה לך בעיה, אמרו לך לך לאכול, זה. אמרת לי, אם יש לך, יש אור בחדר, יש חושך בחדר, אמר לך, תדליק את האור. קר לי, תלבס ודר. חם לי, תליק מעברר, בסדר? הרגילו אותך שאיך פותרים בעיה, באמצעות פעולה. אז אתה, עכשיו יש לך איזה בעיה, אז אתה שואל את עצמך, רגע, יש לי בחירה, אני יכול לשנות את זה בכלל, איזה פעולה אני צריך לעשות, מה אני אעשה? אבל מה שלא לימדו אותך, שאולי אין בעיה. כאילו, את זה לא לימדו אותך. תגיד שאתה רעב, אף פעם אמא שלך לא אמר לך, לא משנה. כאילו, נגיד, ילד הולך ב, נגיד, בחוץ, וקר לו. אומר, אמא, קר לי, קר לי. טוב, לא משנה, נו ככה, מה זה משנה? נו ככה, מה קרה? כאילו, אין, לא לימדו אותך, הסבירו לך שיש בעיה. בעיה, חייבים למצוא פתרון. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, כשיש לך איזה בעיה, ואתה מסביר שיש לי בחירה, אין לי בחירה, אין לי בחירה, יש לי בחירה, תתבונן פנימה, למה בכלל אני חושב שיש בעיה? למה אני מנסה לשנות את המציאות הזאת? כאילו, אתה שואל אם יש בחירה, אין בחירה, רק אחרי שאתה רוצה לשנות את המציאות. קודם כל רוצה לשנות את המציאות, ואז אומר, רגע, יש לי בחירה לשנות או אין לי בחירה לשנות? אבל, אבל כאילו, מה רע לך? מה אתה, אז בסדר, אז ככה, מה רע לך? מה הסיפור? אז אתה סובל, אז אתה חולה, אז כואב לך, נו, אז, מה, כאילו, מה? לא יכול, אז אתה לא יכול, נו, אז, מה? מה הסיפור? כאילו, והוא מתלמד, והוא שואל, אבל כאילו, מה, למה? למה? מה אתה כל כך בטוח? מה אתה יודע? זאת אומרת, אני יודע, אבל מה אתה יודע, אולי לא. עכשיו, אם אתה מתבונן פנימה, זה בעצם דילג לך על כל השאלות והספקות והקושיות. מבינה את זה? לא. אני כאילו רוצה להביא אותך למצב שלא יהיה אכפת לך אם יש לך או אין לך בחירה. זה לא מעניין אותך בכלל. שכשקופצת למחשבה, יש לי בחירה או אין לי בחירה? מה אכפת אם יש לי או אין לי בחירה? מה זה ענייני בכלל? מה זה אכפת לך אם יש לך אין לך בחירה בכלל? מה זה עניינך? אז אם האמא אומרת, הילד אומר לאמא... אני מדבר עלייך, עלייך. ואז, כאילו, אז מה, אז אני שם במצב הזה של החוסר? הנה, התחלנו... דוגמה, נגיד שעכשיו אין לך כסף, נניח. את אומרת, יש לי בחירה להרוויח עוד או אין לי בחירה? מה אכפת לך אם תרוויחי עוד או לא? ואם תביני את זה, אז לא אכפת לך אם יש לך בחירה או אין לך. יש לי בחירה, אבל אני לא רוצה להשתמש בה. כאילו מה? כי בן אדם אומר, אם יש לי בחירה, אז אולי אני אתאמץ. אבל אלוהים, אלוהים לדוגמה, תראה פה את היד. עכשיו, לאלוהים יש בחירה להוזיז את היד לצד אחר? נגיד שכן, כי הוא אלוהים. אז למה הוא לא מזיז את היד למקום אחר? כי יש לו בחירה, והוא לא משתמש בה. זה שיש לך בחירה, זה עדיין לא אומר שאתה צריך לשנות. זאת אומרת, אם העולם מושלם בעיניך, אז זה לא משנה לך אם יש לך או אין לך בחירה. כאילו, כי אתה יכול להגיד, יש לי, ואני בכל זאת רוצה את זה. כאילו, אין לך את הלחץ לשנות, אתה כל מיני בן אדם לחוץ, הוא חייב לשנות. דברי. אני אנסה לחזור על מה שהוא אמר, אולי, אני חושבת שאולי יש משהו שהוא אמר, ואולי פספסתי, יכול להיות אני פה אדם. הוא טוען שבעצם הרצון להבין אם יש בחירה או אין בחירה, נובע מכך שאת בכלל חושבת שיש בעיה כלשהי. עכשיו, הוא רוצה להביא אותך למצב שבכלל שתביני שאין בעיה. עוד כי את אומרת יש בעיה כלשהי, כל אחד, לא את אישית, ואז אני רוצה לדעת אם יש לי בחירה או אין לי בחירה, כי אם יש לי בעיה שאין לי מספיק אוכל... אושר, אז... נגיד אושר, בוא נדבר על אושר, אני שם בדיכאון. כן, בדיכאון. יש לי בחירה לצאת בדיכאון, אין לי בחירה. אם יש לי בחירה בכלל לצאת מזה לתמיד בצורה כלשהי, כי יש בעיה ואני בדיכאון. עכשיו, אם אני אביא, ואז אני מתלבדת, יש לי בחירה, כי אם יש לי בחירה, אני אעשה הכל לצאת מהדיכאון. אם אין לי בחירה, אם אני יודע בוודאות שאין לי בחירה, אז אני לא אנסה לעשות. או אולי יש לי בחירה חלקית. או חלקית. עכשיו, אם אני אבין שמתחילה הדיכאון, או כל דבר אחר שהוא בעייתי מבחינתי, ובגלל זה אני רוצה לדעת אם יש לי בחירה או לא, אם אני יודע שהוא בכלל לא בעייתי, שזה עוד לפני לבחור אם לשנות או לא, אני אבין את זה בצורה כזאת או אחרת, שאני אבין שהכל שווה. נגיד, בסדר, שזה עוד פנימה. אבל אם אני אבין שאין בכלל בעיה מלכתחילה,
אני לא אשאל אם יש לי בחירה או אין לי בחירה. בסופו של דבר, הבן אדם מבין שבחירה ואין בחירה זה אותו דבר בכלל, זה אותו אחד ממש. אבל לפני כן, כדי לוותר על הקושייה שלך, אם יש לי בחירה או אין בחירה, לשחרר את הלחץ. את הלחץ, האם אני יכולה לבחור או האם אני לא יכולה, כי מצד האמת את גם בוחרת וגם לא בוחרת, וזה נעזוב את זה, זה עוד פנימה. אבל ברמה הפשוטה של השאלה, רגע, אני בוחרת או לא, את מונעת מכך, מהנחה שיש בעיה, שיש לך חיסרון. שיש לך חיסרון, ואת רוצה לפתור אותו, ואת רוצה לדעת אם את יכולה לבחור לפתור את זה או לא. אז לעבוד עם עצמי להגיע להרגשה שאין לי חיסרון? כן, קודם כל להבין שתמיד יש חיסרון. המילה לשכנע לא שמעת אותה ממני. לא, לשכנע לא. להבין, אם תביני את השוכנעים. אם תנסי להשתכנע, לא תצליח. שתמיד את בחיסרון, כל עוד את בפרספקטיבה של הנפרדות, את מבינה את זה שתמיד יש את החיסרון הזה, ועוד... שזה מחויב המציאות. זה מחויב שתמיד יהיה חיסרון. סגור, מכל הצדדים, תמיד יהיה לחיסרון. ומצד שני... בנפרדות. כן, מצד שני, מצד האחדות, תמיד אין לחיסרון. עכשיו, שתחווי את שניהם, אז כבר בחירה ואין בחירה זה אותו דבר, את כבר תפעלי ממקום אחר. זה כבר יפתור לך עוד המון המון בעיות של השאלה. כאילו, נתתי משהו, אני לא יודעת. מה הבנת? שלמעשה, אם אני רוצה לגשת לעניין הזה, צריכה לקבל... זה כבר פתר בעצם זה שאני מסתכלת על עצמי ואיפה אני מסתכלת על השאלה. אם אני מסתכלת מהשאלה של הנפרדות, אני צריכה לקבל את זה כעובדה שיהיה לי חיסרון כזה או אחר. אז לא להתמודד ולהילחם, כמו שדיברנו קודם, על להילחם. אז פה נגמרת המלחמה. מקבל, אני פשוט מקבלת עובדה. הבנה, ההבנה גורמת לך לא להילחם בזה. בוא נניח שקורה לך את הדבר הכי רע בעולם. נניח. אם את מבינה שמחויב המציאות שיהיה לך רע, למה רע לבן אדם? רק כי הוא רוצה להרגיש טוב. ולמה בן אדם רוצה להרגיש טוב? כי הוא חושב שיכול להיות לו טוב. אבל אם נגיד רע לך, ואת מבינה ש100% יהיה לך רע, זה גורם לך שאת לא מסוגלת לדמיין שיהיה לך טוב. אם את לא מסוגלת לדמיין שיהיה לך טוב, אז לא רע לך. זאת אומרת, אם את כל כך רע, שאת לא מסוגלת לדמיין, אין אפשרות שיהיה לי טוב. אוקיי, אז אתה לא רוצה שיהיה לך טוב, אז לא רע לך. אז הכי טוב לך, כאילו מתהפך לך, זה נקרא שהכל מתהפך לתורה. כמה שרע לך, בבת אחת זה מתהפך לך. כאילו אתה פתאום קולט משהו וזה מתהפך לך מכלל. עכשיו מה שאני בא לומר, בוא נסביר עוד פעם לגבי הבחירה. בן אדם עובר משהו מסוים, נגיד שהוא בדיכאון, בוא נדבר עוד פעם על הדיכאון. דיכאון, חרדה, לחץ. ואז הוא מסתבך, יש לי בחירה, אין לי בחירה. אני יכול לשלוט בזה? אני לא יכול לשלוט בזה. יכול לצאת מזה? לא רואה, מסתבך. למה הוא מסתבך? זה לא באמת אכפת לו אם יש לו לנו בחירה. מבחינתו, אם היו אומרים לו, אין לך בחירה, אבל מחר פותרים לך את הבעיה, אז הוא אומר, טוב, אז מחר תיפטר הבעיה, גם אם אני, כאילו, מה אכפת לך אם יש לך בחירה? מה אכפת לך בכלל? כאילו, את מי זה מעניין? לא, אני...